נכנסנו לשם, חשכו עיניי, אני רואה מלתחות של חדר כושר. והבור שם ככה, זה, אני אומרת, הרב שמעון, הכל טוב יפה, אתה רוצה לפתוח פה מקווה, אבל איך? במקום הזה? ככה? איך אפשר להגביע את עצמנו במקום הכי נמוך בעולם? היום הלכתי לפגוש אישה צדיקה ביותר שמוסרת את הנפש שלה בשביל נשים אחרות. מה גורם לה לעשות את זה? לנסוע שעה ורבע לכל כיוון מדימונה לים המלח רק בשביל להטביל אישה אחת. כל זאת בכתבה הבאה. שלומית שיטרית היקרה, מה שלומך? תודה, ברוך השם. ברוך השם, זכות גדולה לפגוש אותך. תודה. אישה של מסירות נפש זה תמיד זכות לפגוש. תודה, ביי. אז ברוך השם את מחנכת. נכון. במשרה מלאה. נכון. אימא לשישה ילדים, שזה נכון. הכי חשוב. ברוך השם. ברוך השם, זה המפעל העיקרי של החיים שלנו. נכון. בנוסף לזה הדולה ומדריכת קלות. נכון. ובלנית. כן. עכשיו, מכל מה שאני אומרת, אני ככה אמרתי את בלנית בסוף, כי אני חושבת שזה... את לא סתם בלנית, לא עוד בלנית, מה שנקרא. אתה יודע, בדרך כלל הולכים לעבוד קרוב לבית, מקסימום חצי שעה אולי, נסיעה, לפה, לשם. אבל את במשך כמעט 10 שנים נסעת שעה וחצי לכל כיוון בהתנדבות מלאה, כי אפילו לא עבדת בזה, כן? זה היה סוג של התנדבות. נכון. ואת נוסעת בדרכים, בתחבורה ציבורית, מדימונה לים המלח בהתנדבות מלאה. ואני שואלת את עצמי, מה? מה גורם לך באמת למסור את הנפש? בהתנדבות, שוב, זה לא בשכר. נכון. לא שהשכר שלו בלניות הוא משהו, אבל נכון, בכל זאת. נכון. ומה מניע אותך לעשות את זה? זה לא שאת משועממת, כן? יש לך לא, כל כך הרבה דברים שאת עושה. נכון. אז בואי ספרי לי. זה התחיל מזה ששמעתי כל מיני חוויות של נשים. אנחנו לפעמים היו דיבורים של זאת סיפרה על... החוויה שלה מהטבילה היא, או מבלנית מסוימת, או... ואז ראיתי שאני מתחילה לשמוע כל מיני חוויות שהן לא כל כך נעימות מבחינת החוויה של הטבילה, יחס של בלנית, כל מיני דברים, אנקדוטות כאלה שמאוד הפריעו לי. באיזשהו מקום, אני חושבת שזה בא מאיפה שבא השליחות של ההוראה. זה בעצם הכל נובע מאותו מקום, שברגע שאת רוצה לעשות משהו למען אחר, את בעצם באה לשנות. את רוצה לשנות משהו. ואמרתי לעצמי, רגע, אני מאוד אוהבת ללמוד. ואולי אלך על זה. אלך על זה כי באמת בא לי לעשות איזשהו שינוי, לתת איזושהי חוויה מתקנת. אולי לא לאותם נשים כמובן שפגשתי, לאותם חברות, אבל למישהו אחר. שאישה אחרת שתבוא, היא תקבל את היחס האחר והיא תבין שטבילה לא חייבת להיות משהו שהוא מעיק או משהו שהוא באמת לא נעים. אלא ההפך, אפשר להגיע, אפשר לטבול ולצאת בתחושה טובה, ואפילו לחכות לפעם הבאה. נכון. כן, שזה יהיה חוויה. חוויה נעימה. זהו, ואז... ואיך הגעת בעצם לים המלח? הייתה תקופה שהייתי באמת די הרבה שם, מתוקף שליחות ועבודה של אבי ילדיי. וזהו, משם התוודעתי לרב שמעון אלהרר. הרב שמעון אלהרר הוא שליח של בית חב"ד, בים המלח, עושה עבודת קודש במקום הזה. שם בעצם הכרתי אותו לראשונה. הוא ידע שאני לומדת, שעדיין הייתי בהתלמדות, והוא ביקש לפגוש אותי. כשנפגשנו, אז בעצם הוא אמר לי, תראי, יש פה מקווה, אבל הוא לא בשימוש. ובואי, אני רוצה שנרים את הכפפה ביחד. זה מקווה שבנה אותו אדם חרדי לפני שנים. הוא היה בעצם חשוב שנבין שהמקווה עצמו היה בור, רק בור. בתוך מתחם עצום, שיש בו מסעדות, מתחם בילוי. המקווה הזה היה מין נישה כזאת סגורה, מקווה לא בשימוש. הלכתי איתו לעשות סיור במקום, אמרתי, בוא נראה על מה מדובר. נכנסנו לשם, חשכו עיניי, אני רואה מלתחות של חדר כושר. והבור שם ככה, זה, אני אומרת, הרב שמעון, הכל טוב יפה, אתה רוצה לפתוח פה מקווה, אבל איך? במקום הזה? ככה? הוא אומר לי, בוא נתחיל, זה יהיה זמני, תבואי לפה, את יודעת, רק נתחיל, בוא נראה, השם יעזור. טוב, זה מדובר כאן על שנת 2010,
אמרתי לו, בסדר. הזמני הזה נהפך להיות קבוע. הזמני הפך להיות קבוע. כן, אני לא אשכח את הפעמים הראשונות שנשים הגיעו לטבול, ואני פשוט הייתי מסמיקה, מאדימה, כל אישה שהייתה נכנסת, הייתי אומרת לה, היא מתנצלת, תקשיבי, אני, נכון, זה מלתחות, פעם היו מים חמים, פעם לא היו, באמת מסירות נפש של נשים שהגיעו לשם, ולא ויתרו למרות הכל. עכשיו חשוב שנבין שהסיטואציה בים המלח זה בעצם נשים שמגיעות לחופש, והמצב הוא די מובן. זאת אומרת, אישה מגיעה לחופש, היא מחפשת מקווה, שיהיה קרוב, כי בדרך כלל הם באות עם ילדים קטנים, תלויות בסדרים של חדר אוכל וכו'. אז זהו, אז ההתחלה הייתה מאוד לא פשוטה. קיבלנו הרבה ריקושטים מנשים שאמרו, מה, אני באה לטבול במקום כזה, מזנח, עלוב. ותוך כמה זמן שיפצתם את המקווה? אז זהו, אני חושבת שהמקווה הזה שופץ אחרי, בוא נגיד, 4 שנים, 3 שנים מאז שהיינו ככה, זהו, נכנס לשיפוץ בשיתוף של כל מיני גורמים. ברוך השם. שעכשיו נראה מדהים. היום יש שם פנינה, פנינה נהדרת, כן, שנשים מגיעות לשם. בואי ספרי לי איזשהו סיפור ככה מעניין מתוך חוויית הבלנית שלך, מתוך המקום הזה שלך. יש כל כך הרבה, את יודעת, תוך 10 שנים את צוברת המון. אני יודעת, כן. הייתה לי קלה, קלה שהגיעה, היא התחתנה והגיעה בפעם השנייה שלה, שהייתה צריכה לטבול, היא נפלה בים המלח, הגיעו לשבת עם כל המשפחה המורחבת. זה היה חורף, הגעתי, ומסתבר לי שהקלה הזאת יש לה פוביה, פוביה ממים. ואני אומרת לה, טוב, אז איך תבז בפעם הראשונה, כשאתה התקלה? אז היא אומרת לי, אבל אני נכנסה איתי למים, טבלה יחד איתי, החזיקה לי את הידיים, טוב, אני אומרת לעצמי, רגע, עכשיו אני באה מדימונה, אני צריכה לחזור באוטובוס, איך אני נכנסת איתה למים? שמיה, לא חשבתי פעמיים, אבל כי זו, אני לא אחזיר אותה בלי טבילה, זה ברור. אמרתי לה, אז מה הבעיה? אז גם אני אכנס איתך. איזה מיוחדת. ונכנסתי איתה לתוך המים, והיא טבלה, ואני בסוף גם טבלתי איתה עם עצמי. כן, ויצאתי ושחטתי ככה את כל הבגדים, ויצאנו לגשם. וחזרתי לדימונה, כולי נוטפת מים, אבל, וואו. אבל ברוך השם, היא טבלה, זה מה שחשוב. איזה מדהים. יש איזשהו סיפור של ישועה? מהמקום הזה? בהחלט. יש לנו אפילו כמה עדויות מצולמות, ברוך השם. הייתה לנו אישה, היה לנו זוג בעצם יותר נכון, שלא הביאו ילדים במשך 11 שנים. והם הגיעו מארצות הברית לחופשה בים המלח. היא התקשרה אליי, מאוד בנאלי, מתקשרים, קובעים טבילה, אני מגיעה, והיא טבלה, טבלה, שלום להתראות, כל טוב. אחרי חודש וחצי, חודשיים בערך, אני מקבלת ממנה טלפון. אני רואה שיחה מארצות הברית, אני אומרת לעצמי, מה, אין לי שם קרובי משפחה, מי מחפש אותי? ומתקשרת אליי כולה בוכה, והיא אומרת לי, תקשיבי, אני לא יודעת מה יש לכם במקווה הזה, אבל אני רוצה להגיד לך שאני בהיריון. יש לך מייל? אמרתי לה, כן. וואו. שלחה לי במייל את התמונה של העובר, את האולטרסאונד. תקשיבי, אני מדברת איתך ואני עכשיו עם צמרמורת. אני לא אשכח את זה. ואני בכיתי בטלפון והיא בכתה, והיא אומרת לי, אני לא יודעת מה להגיד לך, אמרתי, תקשיבי, זה רק מסירות נפש. המקווה שלנו זה מקווה של מסירות נפש, פשוטו כמשמעו. אישה הגיעה, אחרי 11 שנה, נולד להם בן, והייתי בברית של התינוק הזה. איזה מרגש, ברוך השם. כן, ברוך השם, ברוך השם. זהו, אז היה עוד סיפור אחד כזה, על מישהו שהגיע גם, הם הגיעו מלונדון, לא יודעת, כנראה כל החוצניקים, יש להם בנות, וערב חנוכה, תת אחרי הדלקת הנרות, SOS, אשתי צריכה לטבול, עד היום אנחנו בקשר דרך אגב מאוד מאוד חם עם המשפחה הזו, ואז כשהוא בא, אז הוא הוריד את אשתו, אז הוא אומר לי, הרבנית, תברכי את אשתי, אני רוצה בן, כבר כמה שנים אנחנו מנסים ולא הולך. תראה, טוב, אני קודם כל לא רבנית, אבל יהיה רצון שבאמת המסירות נפש שאתם עשיתם ואני עשיתי, הקדוש ברוך הוא ישמע אותנו ויהיה רצון שזה. וואי, יש להם ילד מתוק, היא באותו לילה נכנסה להיריון. ברוך השם, נרגש. יש להם ילד מתוק, מתוק, מתוק. אני עד היום מקבלת מהם תשדורות של חג שמח, וכשהם באים לארץ הם באים לבקר, ופשוט אנשים מדהימים. יודעת, כשעושים מסירות נפש, אז הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. פשוט מחזיר את זה ובגדול. ממש. אני חייבת לשתף אותך באיזשהו סיפור, וככה החזרת אותי אחורה, אני גם הייתי בלנית עד לפני שנתיים. ממש עד תחילת הקורונה, ואחר כך כבר לא, אבל ברוך השם. אני גם זוכרת מישהי שהגיעה בלג בומר, הייתה צריכה לטבול. והמקווה היה ממש ליד המדורה. וכולם היו שם, כל הבית כנסת, וכל היה, אמרה, אין סיכוי, לא הולכת. אמרתי לה, בוא, מה, 2 שניות אנחנו נכנסות, והכל בסדר, כי היא כבר מוכנה. אמרתי לו, בשום פנים ואופן, מה פתאום, שלא יראו, שלא זה.
זה בסדר, אפשר שאחרי שכולם ילכו, אני איתך לבד, בוא ניכנס. לא, אין סיכוי וזה, וניסיתי לשכנע אותה, ואמרתי לה, מה, תראי איזה יום קדוש וחשוב, וכבר התכוננת והכל, מה נשאר לך, ותמיד עשית רעך, השטן מקטרג דווקא ביום הזה. בואי נלך ביחד, הכל טוב, אני איתך ביחד, אנחנו נעשה את זה ככה במבצע חשאי, וזה כולם ילכו, אנחנו נלך ביחד, הכל, ולא, לא, לא, לא. בסוף כל אחת חזרה לביתה, ואז היא מרימה לי טלפון, אמרת לי, טוב, יאללה, אני מוכנה. זה היה איזה 2:30 בלילה, נראה לי משהו כזה. אמרתי, יאללה, אנחנו עכשיו מגיעות. אז שאלתי אותה, תגידי, אבל מה גרם לך להגיע? כאילו מה, אמרתי כל כך הרבה פעמים לא ולא ולא ולא, אז מה פתאום זה נהפך לכן? איך הלא נהפך לכן? אז אמרתי, תראי, אני ראיתי את המסירות נפש שלך שאת כל כך רצית, ואמרתי לי, זה כזה קטוש וכזה. אמרתי, אני מוכנה לעשות את זה, אז אני לא אעשה את זה בשבילי. ואז היא ככה הסכימה, מה שנקרא. אז אני אומרת לעצמי, בטוח יש לך גם הרבה סיפורים כאלה, במיוחד שאת שעה וחצי נוסעת, כאילו זה שעה ורבע לכל כיוון, כן? זה שעתיים וחצי על הכביש בנסיעות, בתחבורה ציבורית, זה לא פשוט. נכון. אז אני בטוחה שהמסירות נפש שלך, היא גם עוזרת להרבה נשים אחרות שלא רוצות לבוא לטבול, דווקא כן להגיע לטבול. נכון. בואי ספרי לי איזשהו סיפור ככה מתוך המקום הזה. בהחלט. הייתה טובלת אחת מטבריה. אני עוד זוכרת את ה... היא הגיעה, והיא ככה הגיעה כולה נרבית, תאונה, וככה קיבלתי אותה יפה, כמו תמיד, ולפני שהיא טבלה, אז היא התפרצה בבכי. ואמרתי לה, מה, אני יכולה לעזור לך במשהו? כאילו, מה, הכל בסדר? אמרתי לי, תקשיבי, את לא מבינה באיזה כוחות נפש עלתה לי הטבילה היום. כל מה שרציתי לעשות לא הלך לי. מהנסיעה שהגענו, ועד הרגע הזה שהגענו לחדר, ולא היה לי איך להתארגן, ולא היה לי איך... תקשיבי, היא אומרת לי ככה בהחלטיות. אני קיבלתי על עצמי, היא לא טבלה 7 שנים אחרי החתונה, ואז היא החליטה להתחזק. והיא אומרת לי, דווקא עכשיו שהחלטתי להתחזק בזה, ואני רואה שכל פעם מחדש זה נתקע לי. אולי אני חושבת שאני אפסיק עם זה. קשה לי עם זה מאוד מאוד מאוד, עם המאמץ הזה שאני משקיעה, ואני, די, אני מרגישה שזהו, אולי היום אני התאבלתי, אבל אני מפסיקה עם זה. ואז כזה הרגעתי אותה, חיבקתי אותה, ואמרתי, תקשיבי, יקירתי. אני באתי מדימונה, אני לא מאדירה את עצמי, חלילה. אבל את יודעת מה זה שעה ורבע? לעזוב 6 ילדים בבית, להסתדר, ולבוא ולנסוע עד לפה. ויש לי עוד נסיעה של שעה ורבע, ואני באתי במיוחד בשבילך. אני רוצה דבר אחד. כל פעם שתרגישי את הקושי הזה, תזכרי בי. זהו, זה מה שאני רוצה. לא רוצה שום דבר. זה יהיה השכר שלי, וזה יהיה באמת, אני ידע שבאתי לפה היום לא לחינם. כל פעם שתרגישי שיש לך קושי ללכת למקווה, אז תזכרי בי שבאתי מדימונה בשבילך 2.5-3 כדי להטביל אותך. אני באמת לא מחפשת שום דבר, רק את זה, בבקשה. אז היא בכתה, ובאמת כאילו היא... זהו, זה נגמר באיזשהו חיבוק, אני מקווה מאוד שהיא עד היום תוחסת עם זה. אני בטוחה, אנחנו משתדלים, מה שבאמת באמת ביכולתנו. מדהים. גם אם נפתח קצת את הנושא הזה, גם כל המקום הזה של האיפוק בתארת המשפחה, הוא בעצם, בוא נגיד, זה החפוך אולי. הורים, מה שהם הכי רוצים בשביל הילדים שלהם, זה המקום הזה שהם ידעו להתגבר על עצמם ולהתאפק וכו'. אנחנו יודעים שזו המתנה הכי גדולה שהורים באמת יכולים לתת לילדים שלהם. נכון, תחיית סיפוקים. לגמרי. זה המתנה הכי גדולה. ושבעצם ההורים משמשים כדוגמה אישית, אז הדבר הכי הכי נכון, זה עובר לילדים, גם אם הם לא רואים את זה, הם לא צריכים לראות את זה, ממש לא. ממש לא. אבל זה שההורים מתגברים על עצמם ומתאפקים, זה הלימוד הכי גדול בשביל הילדים. חד משמעי, ממש לא. הכי חזק. כן. אין ספק. המסירות נפש שאת עושה. הרי את מחנכת, ואחרי זה את הולכת להיות בלנית. נכון. בוא נשאל את זה ככה, כמה זמן את עם הילדים? כן, אין לך הרבה זמן להיות עם הילדים, אבל את רואה את העבודה שלך במסירות נפש. את רואה השפעה על הילדים מתוך המקום בהחלט, הזה? בהחלט. בואי תספרי לנו על המקום הזה. אני יכולה לומר שבאמת בכמעט עשור הזה שהייתי שם בים המלח, וזה היה שעות לא שעות. זאת אומרת, יכולתי להגיע ב4:45 מהעבודה, להגיד שלום, לנשום טיפה, וכבר ב4:15 לרדת, כי זה שעון חורף. וכן, הילדים גדלו לתוך המציאות הזאת. ואני זכיתי קודם כל לקבל מהם איזושהי בגרות מסוימת של ההבנה, של ההכלה של הסיטואציה הזו. גם ראיתי הרבה ישועות על הדרך, על עצמי. זאת אומרת, אני יודעת שברגע שאדם נותן, אז הוא לא נותן לאחר, הוא נותן קודם כל לעצמו.
וזה חד משמעית. זאת אומרת, הרבה בעיות חברתיות של הילד, פתאום לא שמעתי תקופה, רגיעה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, נכון, הוטרדתי כביכול מכיוון המקווה, מכיוון כל הזה, אבל בתחומים אחרים, זכיתי לשקט. אני יכולה להגיד שברוך השם, אף אחד לא ניזוק מזה, ההפך. בהחלט. ממצוות אף פעם לא ניזוקים. נכון, נכון. עבודת קודש באמת רואים ברכה. נכון. רואים ברכה. את אמרת שיש לך ערך ותובנות להעביר לבלניות. שיש משהו שהוא מאוד מאוד חשוב שאת רוצה לדבר עליו. כן, אז, קודם כל, באמת אני... ניתן לך את הבמה להביע כך את המקום אני הזה. אני חושבת שקודם כל, כל אישה, כל אישה שמגיעה, אני בים המלח חוויתי את כל הקשת הנרחבת, מחסידויות וכל מה שמשתמע מזה, עד לנשים שהן באמת לכאורה נראות הכי, הכי רחוקות. וזה כל כך מרגש לראות אישה שמגיעה עם כל התחפושת, אני קוראת לזה. ויש בה את הרצון הכל כך טהור הזה, לבוא ולא לוותר, לא לוותר על המצווה הזו. וכשהיא מגיעה, אז חשוב מאוד שאנחנו נבין שבלנית היא לא רק באה להגיד את הכשר הזה, אלא היא חצי פסיכולוגית, היא חצי אימא, היא נדרשת ממנה יכולת הכלה מאוד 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 גבוהה לסיטואציה בכלל, כי היא מגיעה אליי חישה, נכון, היא מגיעה אחרי יום שאת לא יודעת מה היא עברה בו, היא אולי רבה עם הבעל, אולי מישהו אמר לה איזה מילה רעה, אולי הילדים שלה התרידו אותה, אולי אין ספור דברים. והיא מגיעה מתוך טירוף, מתוך איזושהי, אפילו נשימה לפעמים, אני לא נושמת, כמה שיותר מהר, רק ללכת הביתה. ולפעמים גם לצערנו הרב, כן, היא מתפרצת עלייך, או מספיק שאמרת איזה מילה אז חשוב באמת להבין קודם כל, להיות עם יכולת הכלה, הכלה מאוד מאוד גבוהה. להבין שהדברים הם לא אישית אליי. יחד עם זאת, גם להיות עם עין פקוחה. זה אומר שיש הרבה נשים שהן באות מרקע מאוד לא פשוט. חובות אלימות בבית, חובות כל מיני דברים. ולפעמים מה שלא מספרים לחברה טובה, אז אפשר לספר לבלנית. והרבה פעמים אני באמת נתקלת בזה שאישה משתפת אותי בכל מיני דברים שהיא עוברת. והיו מקרים מעולם. אני חושבת גם שמאוד מאוד חשוב לקבל ולהכיל גם את מי שמגיעה והיא... כולנו הילדים של הקדוש ברוך הוא, כן? גם אישה שמגיעה והיא קצת רחוקה, עד רבה ההפך, אותה תקחי בשתי ידיים ותני לה את החוויה היפה הזאת שהיא תבין שהיא באה לפה והיא עטופה, שיהיה לה כיף לחזור בבמה הבאה. ומה זה בעצם נדרש ממני? נדרש ממני פחות שאלות חטטניות. יותר לתת לה את הסמכות הזאת, הטבילה היא שלך. אני סך הכל פה לעזר. אני באתי פה כדי לתת לך איזושהי חותמת כביכול שהטבילה שלך ברוך השם קשרה. אבל אני לא נוגעת בך ואני לא שואלת שאלות חטטניות מדי. אני גם מאוד מקפידה על כבודך האישי. אז הרבה פעמים כשאישה יורדת למקווה, אז מאוד חשוב לה שישמרו לה על הכבוד האישי שלה. אז לשים איזושהי מגבת שתהווה כמסך. יש כל מיני דברים שאנחנו כן יכולות לעשות ברגישות, כדי שאישה תבין שגם אם היא באה לפה והיא במקום הכי חשוף שלה, הכי רגיש שלה, יש פה בעצם מישהי שנותנת לה חוויה טובה, מילה טובה, כדי שהיא פעם הבאה בעזרת השם תחזור, והיא תחזור עם חשק. זה כל כך נכון, כי כשאישה בעצם פושטת בגדים, היא בעצם פושטת את כל ההגנות הרגשיות. ממש. ממנה. ולכן היא הרבה יותר פגיעה מהרגיל. נכון. אז שפוגשות נשים ביום כזה, אנחנו צריכות לדעת שיש לנו הרבה יותר השפעה עליהם מצד אחד. ממש. מצד אחד, כל מילה שאנחנו נגיד, ממש הם יפנים אותה. היא תתקבל בצורה גם הרבה יותר קיצונית לכאן או לכאן. ממש, לגמרי. לאשר במצב רגיל. כן, ולכן זה באמת הרגישות צריכה להיות באמת מאוד... נכון. היא מאוד מאוד חשובה פה. נכון. כן, בהחלט. תראי, יש לי איזשהו ככה... קצת מרגש אותי לחשוב על זה עכשיו. מקרה לא שגרתי. אני בתחילת דרכי חינכתי בנות. היום אני מחנכת בנים, אבל בתחילת דרכי גם הייתי מחנכת בנות. והייתה לי תלמידה. תלמידה שהייתה אצלי בכיתה ג' וד' חינכתי אותה שנתיים. וברוך השם היא גדלה לתפארת. היא התחתנה. ובאחד הימים שמיליתי מקום במקוואות בדימונה, הגיע לטבול. ויצא שהטבלתי אותה. אחרי שהטבלתי אותה, אז ברוך השם, היא נפקדה מתישהו, ואז לפני שהיא ילדה התקשרה אליה, אמרתי לי, המורה, אני רוצה שתעשי לי ככה הדרכה לפני הלידה, ותלווי אותי גם בלידה. זה מבחינתי היה סגירת מעגל כל כך יפה, ילדה שהגיעה אליי כמו איזה שתיל קטן. וסגרתי את המעגל בלידה של הילדה הראשונה שלה. אז וואו, זה מנחת, שווה את הכל. זה ממש. ממש, כן. נכון, הזכרת לי גם עוד איזשהו סיפור קטן. יש איזה מישהי מסוימת שהיא ממש, גם בא לי אותה ככה תקופה מאוד ארוכה.
עם קעקועים, פירסינגים, כאילו הכי לא נראית אחת ששומרת הערת המשפחה. וכל פעם שהגיעה למקווה, אז המקווה אצלנו מאוד מאוד קטן, כן, זה רק שני חדרים. כל פעם שהיא טבלה, אחר כך אמרתי לה, בואי, קחי לך שתי דקות, רק את והקדוש ברוך הוא לבד עם עצמך, אני יוצאת החוצה. והיא נמצאת שמה וככה, כל פעם היא יצאה בוכה הרבה, כאילו יוצא לה ככה. סתם פעם אחת דיברתי איתה על העניין הזה, והיא אמרה לי, תקשיבי, השתי דקות האלה בחודש, זה הזמן היחידי שאני מרגישה שאני מתחברת למשהו הרבה יותר עליון ממני. כאילו היא אמרה, תקשיבי, אני לא, אני באטרף של החיים, הרי כולנו באטרף של החיים, אין לנו זמן לכלום. ופתאום את לבד במקום הקדוש והטהור הזה, ואת לבד עם השם, ואת אומרת לי, כאילו, דברי עם השם, הוא מקשיב לך, זה הזמן שלך. אז אני אומרת, טוב, את משאירה אותי פה במים, ואני יודעת שזה מים טהורים, אז משהו נפתח, כאילו, משהו קורה. וזה כל כך מדהים. אנחנו אומרים לעצמנו, כאילו, מה, זה כולה שתי דקות, אבל השתי דקות האלה הן ששוות עולם. ברוך השם, והיא מתקדמת ככה, לאט לאט פתאום התחילה להדליק נרות שבת, ופתאום ככה בין בשר לחלב, והיא ככה לקחה עוד, והכל הכל התחיל מה? שתי דקות האלה. כולה שתי דקות, אבל וואו, מה זה יכול לשנות? עולם ומלואו. נכון. לא רק אותה, את בעלה, את החינוך הילדים, הכל, כל המשפחה. ברור, ברור, לא סתם, זה הבסיס לבית. זה משפיע הלאה. המצווה הזאת זה הבסיס לבית היהודי. ברגע שהמצווה הזאת נעדרת, אז זה לא משפיע רק על האישה, משפיע על כל התמהיל המשפחתי, וזה לדורי דורות. ובהחלט יש משברים, אבל מה שנתן לי את הדרייב הזה, באמת את החשק הזה, לקום וללכת ולעשות, אפילו שזה באמת בהתנדבות מלאה, זה ההבנה של המצווה הזאת, זה ההבנה של העומק, שילד שבא בקדושה, ואנחנו לא יכולים לדעת כמה ילדים באו שם, אני מתארת לעצמי שכן היו, וברוך השם, באו בקדושה, ובאו בצורה הנכונה. וכן, לראות לנשים האלה, כמו שאת אומרת, הרחוקות. הן רחוקות רק בחיצוניות, בפנימיות. כל יהודי מקושר לקדוש ברוך הוא. יהודי לא יכול להיות נפרד מהקדוש ברוך הוא. חד משמעית. אז אין ספק שבעזרת השם, התחום הזה ישפיע על תחומים אחרים. כמו שאת אומרת, טבילה מביאה לשבת, ומי שיוצא נזכר מכל זה, זה בעצם הבית, הילדים, שומר על כל המעטפת המשפחתית הזו. ברוך השם, באמת ברוך השם. מה זה מקווה בשבילך? תשלימי ככה את המשפט. וואו, זה לא רק 40 סיעה של מים, מים טהורים, מגשמים. פשוט אישה שנמצאת בתוך המים האלה, אז היא מרגישה חד משמעית, כמו העובר שנמצא במאה אימו. מה זה אישה בשבילך? אישה זה יסודו של עולם. אדם ששרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, בלא קומה, לא סתם כל כך מפארים את חשיבותה של האישה. וחשוב באמת שנבין שאישה שחיה בהרמוניה, שהיא מקבלת באמת את כל מה שהיא צריכה לקבל בבית שלה, שהבית הוא נשמר על אדני הטהרה בצורה הנכונה שלו, בעצם שומר, שומר על הבעל, שומר על האישה ושומר על שניהם יחד. ואז הם מגיעים באמת לכשמח החי צריכה בגן עדן מקדם. ממש מגיעים לשמחה האמיתית שהייתה כשאדם וחווה בזמנם היו יחידים בעולם. איזה יופי, מעולה. יש לך איזה מסר לכל הצופות בבית, לכל מי ששומעת אותך? כן. במקרה נחשפתי השבוע למישהי שכתבה איזשהו פוסט, הייתה איזושהי ככה מחשבה שלה. אני חושבת שזה בעצם יכול לתת לנו את הסיומת הכי הכי עוצמתית לכל השיחה הזאת. היא כתבה שם שהיא נשואה מספר שנים. היא ממש נשואה טריה. ומאוד היה קשה לה עם הנושא של טהרת המשפחה. כל ההרחקות וכל עורר באמוציות וקשיים, היא ובעלה. ואז היא מצאה פתרון. לשלב קופסאות של גלולות ולשתות אותן ברצף. יפה מאוד. אז התאורה, התקופה מאוד מאוד ארוכה. באחד הפעמים היא גם נכנסה להיריון, ואז היא עוד יותר שמחה. יופי, אז אנחנו נהיה מותרים עכשיו. תקופה מאוד ממושכת. אבל מה שקרה, היא בעצמה מעידה, זה ממש מישהי שכתבה את זה רק לפני שבוע. היא אומרת, אני פתאום התחלתי להרגיש שאני מאבדת לאט לאט את התשוקה, את כל הרגש שהיה בי. לאט לאט התחיל לרדת, ואני מרגישה שזה הפך להיות רגילות מסוימת כזאת בבית של, טוב, אנחנו מותרים כל הזמן. ובאיזשהו מקום גם הרגשתי שחסר לי את המקום שלי. איפה אני נמצאת כאן? גם כשלא היה נוח לי, או עשיתי דברים כדי לרצות. ואז היא אומרת שהיא הגיעה למין סף מסוים, והיא אמרה לבעלה, תשמע, אנחנו מותרים כל כך כל כך הרבה זמן. בוא נחזור לשיטה הרגילה, כביכול. בוא נעשה שבועיים, שבועיים, כדי שנתחיל, נחזיר קצת לניסויים שלנו את מה שעבד. והיא מעידה על עצמה, היא אומרת, ברגע שהיא חזרה לשיטה הזאת,
היא פתאום הרגישה שהניסויים שלה קיבלו ממד אחר. מין חזרו בחזרה לגן עדן, לגן עדן שלהם הפרטי. ואז אמרתי שם, זה משה אמת ותורתו אמת. לא סתם התורה אמרה לידה לשבעה. תורת חיים. כן, ממש. תורת חיים, גם. כדי שתהיה חביבה עליו כיום כניסתה לחופה, וזה ממש ככה. במיוחד במיוחד בדור שלנו, שברוך השם המודעות די עלתה, אני רואה שיש היום שיח מאוד גדול על זה, גם ברשתות וגם מצד כל מיני כאלה ואחרים. אז אני אומרת, נשים, קודם כל התבילה היא בשבילך עצמך, אחר כך לאחרים, אבל קודם כל זה באמת בשבילך עצמך, זה יום שבו את מתייחדת עם עצמך, עם בורא עולם שלך, ואי אפשר להשוות את התחושה הזאת שאישה עולה מהמים, היא באמת מרגישה שהיא נולדה מחדש. ממש, נכון. זה, אי אפשר לוותר על זה. תודה רבה רבה רבה. בשמחה. ממש יש הרכוח גדול, ממש נהניתי מהשיח הזה בינינו. תודה, גם אני נהנה. תודה, ואני מקווה גם שגם הצופות בבית יהיו, אני בטוחה שכן. בעזרת השם. שיהיו בשורות טובות, ותצליחי בכל מה שאת עושה. יש לך כל כך הרבה טוב ואור וקדושה להשפיע על העולם. תודה, תודה. אז תמשיכי ביתר שאת ויתר עוז, בעזרת השם יתברך. אמן. ותודה רבה לכן, הצופות בבית. איזה כיף שהיינו בתוכנית ביחד. אני מחכה לכם כבר בתוכנית הבאה. בשורות טובות.